הניסוי הראשון שיערך בחלל כחלק ממשימת בראשית של חברת SpaceIL הגיע מהמעבדה שלנו כאן באוניברסיטה העברית. במסגרת הניסוי נבדוק את היציבות של תרופות בחלל לאורך זמן במסלול סביב הירח. הניסוי יבוצע על מספר תרופות שונות, חלקן מצילות חיים וחלקן תרופות נוחות התורמות לרמת חיים טובה יותר בחלל. כיום כל אחד מאנשי הצוות על סיפון תחנת החלל הבינלאומית צורך בממוצע 20 תרופות בשבוע טיסה או שהות בחלל. תרופות נפוצות בשימוש כוללות תרופות שינה, משככי כאב, אנטיביוטיקה, נוגדי בחילה, אנטי-היסטמינים ועוד. השימוש בתרופות במהלך משימות חלל ארוכות עלול להיות מאתגר לאור זמני המשימה הממושכים. היעדר יכולת הספקה חוזרת וחשיפה ממושכת לקרינת החלל. בנוסף, היעדר יכולת החזרה רפואית של הצוות במקרה חירום לא משאיר מקום לטעויות. התרופות הנלקחות לחלל צריכות להיות בטוחות ויעילות לאורך כל זמן המשימה. זה יכול להימשך שנים עבור משימות למאדים או ליישובי הירח. המידע המוגבל הקיים כיום מצביע על כך שהתרופות עלולות להתפרק מהר יותר בחלל מאשר בכדור הארץ, כאשר כנראה הסיבה לכך היא בשל קרינה, תהליך שעלול להוביל לאובדן עוצמת התכשיר ואפקטיביות שלו, או להיווצרות תוצרי פירוק רעילים שעלולים לסכן את חייהם של האסטרונאוטים. הניסוי יעזור לבחון אילו תרופות עמידות יותר בחלל וכיצד הן מושפעות לאורך זמן מסביבת החלל. הניסוי יתבצע לאורך כל תקופת החיים של המקפת. התוצאות ישודרו לכדור הארץ, ינותחו על ידי הצוות המדעי ויפורסמו לאחר מכן לכלל הציבור לתועלת עתידית במסעות חלל. מדובר בניסוי ראשון מסוגו בעולם, ולכן בעל חשיבות עליונה שיוביל גם להגברת המודעות לשימוש נכון ובטוח בתרופות כאן על פני כדור הארץ. זו גאווה עצומה, לקחת חלק במסע מחקרי שלא נוסה מעולם, וכולנו תקווה שתוצאות המחקר ישמשו את כלל הקהילה המדעית בישראל ובעולם.